צריך. ב-1 בספטמבר 1939 פלשו הגרמנים לפולין, ובשלושה לחודש הכריזו בריטניה וצרפת מלחמה על גרמניה. חוויית השחרור נחוותה לי ברבים מהניצולים כחוויה קשה. נראינו כמו שלדים רזים, בלוי סחבות, מסריחים. אנשים עמדו ובהו לשמיים, מין אפתיה כזאת לא מובנת. לזכרם של כ-320,000 נפש שנרצחו במחנה ההשמדה חלמו. הפך לאיזה מין מסורת, שותים קפה, שקשוקה, אוכל בוקר ככה סולידי, וחוזרים לעבודה. גנבו לנו צינורות, איזה 20 ומשהו צינורות, הזמנו את המשטרה וכו' וכו', הגשנו תלונה, היות ולא הספקנו להוציא את כל הצינורות מהשטח, ביקשתי ממוסטפה שנשמור, גם היה לי די ברור שהגנבים יבואו עוד פעם, כי אני השארתי את כל השאריות של הגניבת צינורות שלהם והכל, השארנו בשטח, לא נגענו בשום דבר. ובאמת, במשך איזה שבוע ימים, הסתובב איזה רכב, איזה כמה פעמים, שבדק את השטח לראות מה קורה. יום רביעי בלילה, לפני שבוע, מוסטפה ראה את החבר'ה מתחילים לעבוד שם בשטח, להוריד צינורות מהגלת צינורות שלנו. אני יושב בסביבות 2:30 בבוקר, 2:20. אני רואה ג'יפ עומד עם העגלה, ממש ירדו לשטח ויש להם פנס ביד. אמרתי, אני אמתין עוד, מפני שאנחנו מעוניינים לתפוס אותם ככה על חם. אחרי איזה 10 דקות הגיעה עוד מסעית, התחלתי להתקשר לרמי. בשיחה הראשונה רמי לא ענה, אז התחלתי לנסוע כיוון השער, שם ג'קי ומאיר כהן, ביקשתי ממנו שיבוא איתי, הוא בא, וככה עשינו תוכנית לפני כאלו שיצאנו, שהוא ממש לרשום את המספרים, זה קודם כל דבר ראשון. התחלנו לנסוע, הגענו, מאיר אומר תעצור, אמרתי לו, מאיר תיקח את המספרים וזהו, זה לא תפקיד שלנו לעצור. לא הצליח לקחת את המספרים פעם ראשונה מאיר, אני המשכתי לנסוע הלאה, הסתובבתי, אמרתי לו מאיר, עכשיו רק תרשום את המספרים. סבבה, באמת מאיר תקתק את המספרים, לקח את הפרוג'קטור עיר בכיוון השדה, הם הכינו ממש כמות של איזה 40 צינורות, הכינו אותם ככה בשורה, בגלל שמאיר התחיל להעיר עליהם, הרגישו שאנחנו זיהינו אותם, והתחילו לברוח. אחרי כמה דקות הגיע רמי. ואז כנראה הנהג מסעית הלפן לאלה שעבדו בשטח, והם ברחו ברגל לתחנת הדלק, המסעית אספה אותם שם. הזמנתי משטרה, היה די סביר שהם יבואו לקחת את הרכב עם העגלה. באמת משטרת יוקנעם הגיעה במקרה מהר, המשטרה סרגו את השטח, הם יחד עם רמי. החליט הרמי והמשטרה שיעשו שם אמבוש כדי שיחזרו ויקחו את הג'יפ עם העגלה. ואז באמת קרה דבר מעניין, שבא בכלל עוד רכב נוסף, הוריד מישהו, הבחור צעיר הוריד את העגלה מהאיסוזו,
הוונדור עשתה יוטרן על הכביש ונרתם לעגלה, ואז מאיר ואני סגרנו אותו. הבעיה שאני עמדתי באמצע הכביש, וכשזזתי איזה חצי מטר הוא ברח עם הוונדורה והעגלה, ואז עשינו אחריו מרדף, ובצומת התשבי הצלחנו לסגור אותו. זהו, ומאז הנושא בטיפול של המשטרה. מה יצא מזה? לא נראה לי שיצא הרבה מזה. לפחות מנענו, נמנע נזק גדול מאוד. אפשר להגיד שכל העבודה בעצם הייתה של מוסטפה. בנושא של ונדליזם של מכוניות, קודם כל זה עבירה, כמו כל דבר. יש פה תושב שמזכיר פה דירה שמישהו עשה לו סריטות על הרכב, והוריד לו טסים כאלה מגלגלים, נדמה לי. איתמר רוזן, סרטו לו את הרכב. כל קיבוץ נורמלי, שאתה נכנס, יש כביש היקפי, עם חניות מסביב, שאתה יכול להגיע כמעט לכל בית בקיבוץ. תראה את כל המכוניות שחונות בלילה. ברור לי מאליו שזה מי שעושה את הסריטות והנזקים, זה מישהו שזה מפריע לו. זה ונדליזם מכוון, להגיד להם, אל תחנו פה. תפקחו את העיניים, תסתכלו סביב, פה ושם נגמר החורף ונכנס אביב. בשדה ליד הדרך יש כבר גניות, אל תגידו לי שכל זה לא יכול להיות. חפשים אותי, תראי שבך הזה, אז זה פועם ליבו של גנרל. רציתי ללמוד תואר שני די מזמן, ו... כשזה התחיל אז מאוד מאוד שמחתי, מאוד רציתי ללכת ללמוד חינוך גופני, כי אני מלמדת בתיכון מקצוע שקוראים לו פיזיולוגיה של המאמץ. אחרי שהתחלתי ללמוד, בערך אחרי סמסטר, סול אובחן כאוטיסט, זה היה כשהוא היה בן 2 ו-8, והאמת היא שבהתחלה לא כל כך הבנתי מה זה אומר וכמה מאמץ והשקעה זה דורש. ובשלב הזה עוד דבקתי במסלול שבו יש תזה. אפילו קיבלתי הזמנה ממרצה לעשות אצלו תזה. ככל שהזמן עבר, נהיה יותר ברור שיש הרבה מטלות והרבה עומס שקשור לסול ולבית ולכל המשמעויות האלה, וגם היה המון עומס בלימודים. פשוט זה היה רגעי משבר מאוד קשים מבחינתי. של אלו בי את השאלה, כאילו, האם זה בכלל כל העניין הזה אפשרי? זהו, הסיפור של התזה ירד, ניגשתי למרצה, הודיתי לו ואמרתי לו ש... סיפרתי לו את הסיפור והוא אמר, מה, זה בהחלט מובן. התואר הוא בחינוך גופני. המסלול שבחרתי הוא מסלול מדעי החיים. אני לקחתי קורסים שקשורים לנוירוביולוגיה ונוירואנטומיה, לביומכניקה, שזה תורה בעצם שמנתחת את הכוחות שפועלים על הגוף. פשוט היה מרתק. אני מרגישה שכל הידע הזה תרם לי נורא. כיף לי איתו, אני יודעת יותר, אני יכולה לייעץ יותר, ליישם אותו גם בשטח המעשי, בטח ובטח שבפן העיוני כשאני מלמדת לבגרות. בסופו של דבר שכבר סיימתי, שהגיע הטקס ועמדתי עם הכובע המרובה, אני נורא התרגשתי, כי באמת זה היה איזשהו, עכשיו מתרגשת, סיום של תקופה, ככה. עשיתי את זה, למרות כל המכשולים בדרך. הרבה עומס נפל על המשפחה, בעיקר על בועז, שפרפר ימים ולילות כדי שאני
הצליח ללמוד. היו ימים שהתחלתי בשמונה בבוקר, סיימתי את הקורסים באותו יום בשמונה בערב, הייתי צריכה לנסוע מווינגייט עד שהגעתי. כל מיני דברים מהסוג הזה. אני נורא שמחה שסיימתי, כמעט בגדר נס. את התואר הראשון סיימתי בהצטיינות. את הקורס מדריכי אירובי סיימתי בהצטיינות, קיבלתי מלגה מתוך 1,500 אנשים. ופתאום בתואר השני סיימתי בציון טוב, אבל פתאום אתה כבר לא בין הראשונים. זו הרגשה מוזרה מבחינתי, כי אני רגילה להשקיע ולקבל גם את התוצאות, את הפידבק. תמיד אומרת, אני עשיתי תואר במדעי החיים של החינוך הגופני, ובועז עשה תואר בכל מה שקשור למידע עם סול, מידענות, זה נושא לא פשוט ועובד הרבה. זהו, אז תודה לבועז. יחד בלב נפתח ונקרא טעם שבשמיים יחד בלב נפתח ונקרא לאהבה איך שהלב נפתח חובק את העולם ענף השושנות נמצא כיום בשלהי העונה שלו, אחרי שמכרנו כשני שליש מהסחורה שלנו. אנחנו מקווים שבהמשך אנחנו נמכור את הכמות הנותרת. אנחנו מקווים גם שכל הדברים החדשים, כמו השושנות הטרופיות בחממות, וכמו הזנים החדשים שפותחו באזוריה, יעזרו לנו לקדם את המחירות שלנו. ויעזרו לנו להתפרסם יותר בעולם ולהיכנס ולחדור לשווקים שהיום קצת יותר קשה לנו. בחממה אנחנו הבאנו כמה זנים של שושנות טרופיות מארצות הברית. בחממה ניסיונית שבנינו השנה, בשביל לנסות לעשות ריבוי אינטנסיבי של השושנות שיש פה, של השושנות טרופיות. השושנות האלה די מבוקשות, ועיקר הבעיה זה לגדל אותן. משהו כמו 5 מחזורים בשנה, להבדיל מעצמכם הרגילים שאנחנו מרבים אותם פעם אחת בשנה. והצורת ריבוי פה היא גם חדשה בשבילנו, ואנחנו מנסים למצוא את הצורת גידול האופטימלית. איזשהו מוצר לענף שאחרים לא מוכרים ואנחנו כן. המיוחד בפרח הזה שנקרא Red Star זה הגובה של הפרח מעל פני המים והחדות של הלקוטרת. מה שאנחנו רואים כאן זה זן מיוחד שהובא לכאן מארצות הברית. פיתוח של שושנה שהכי קרובה לצבע שחור, מאוד שואפים להגיע אליו, כי הוא מאוד מיוחד. זה נקרא Black Princess, זה מאוד מבוקש, ואנחנו מקווים להגיע לכמויות מאוד גדולות בשנים הקרובות. כאן מה שאנחנו רואים זה עוד זן נוסף שפותח באזוריה, נקרא Jerusalem Dawn. כרגע אין פריחה, אני מקווה שתוך 3 שבועות יתחילו לעלות כאן פרחים. כאן יש לנו זן חדש, גם כן פיתוח של אזוריה, נקרא Shady Lady, זן מעניין מאוד עם הרבה פוטנציאל. הפרסום בעיתון זה עיתון
שמיועד לגננים, חובבים, מקנים שמחפשים את כל המגוון של עולם המים. עצם העובדה שאתה מופיע בעיתון, זה כבר מוסיף לך הרבה נקודות, כי עובדה, התפרסמת, ראו אותך, רואים אותך בכל העולם. אנשים שומעים שאתה עושה זנים חדשים ושאתה מתפתח, וזה מוסיף הרבה ליוקרה ולשם שלנו. שבלאו הכי יש לנו שם די טוב בעולם בגלל האיכות של הצמחים שלנו. ובריח תפוז סיני. מקודשת, מקודשת, מקודשת. על ראש שמחתי. על ראש שמחתי. שיביר רגע למעלה, ו... מרגש מאוד להיות שוב בהזרה. לקראת סוף שנות ה-70, פגשתי את יוסף אמיר, ואת אורי בר ואת גוסטב הורן, והם היו האנשים שנתנו לי הכי הרבה מידע, ושמהם אני התחלתי בעצם לחקור את תולדות חייו של וילפריד ישראל. שלוש המשאלות, למעשה באמצע שנת 2003 החלטנו להפוך את המקום למרכז חנויות. ההקמה של הנושא נתקלה בקשיים, כיוון שהסוחרים היו על הסכמים קיימים. החל ממרץ 2005, אנחנו מתנהלים על פי ההסכמים החדשים, כשהם משלמים למעשה שכר דירה, והזרוע למעשה מאותו רגע, פחות או יותר מנהלים את האתר כנכס נדלני לכל דבר, וההסכם הנוכחי, אני מאמין שהוא מאפשר להם יותר חופש פעולה, הוא משאיר אותנו ללא סיכונים. מבחינת העסק ומבחינת העסקים והחלוקה, לי יותר קל לעבוד היום. כמובן, הכסף נשאר בקופה שלי ולא של הקיבוץ, שזה היתרון פה. היום אחרי החלוקה, כל אחד כבר יודע לאן ללכת ואיפה להשקיע ומה להשקיע. דני אורן, שיר לי בעלי חיים. כל מה שרצינו זה לאחד את שני המחלקות. זה מחלקה אחת, שהיא נטו בעלי חיים. אז יצא טוב, יצא טוב מאוד אחרי. זה הופך להיות שלושה עסקים פרטיים שעושים את המקסימום. זה גורם לתת שירות הרבה יותר טוב ללקוח, זה הכי חשוב. כי קודם זה היה בלגן, אחד שלם. אף אחרי המחלקה לא היה ליד הקופות שייתן שירות על המוצרים שלו. הכי חשוב, הכי חשוב, עכשיו מרגישים את המיזוג במקום הזה בקיץ. מבחינת הלקוחות, הרבה מתרשמים שנכנסים לפה, הרבה גם מעט מאוד מתלוננים על הסדר החדש. במיוחד בגלל הכניסה לא יפה כל כך בינתיים. הכל הולך באיטיות, צריך לסיים פה את כל הפיתוח של המקום. יוסי, שהוא הסוחר של המקום, החליט לשנות את המיקום של המסעדה. יש שם סוחר משנה שקוראים לו דני שמילוביץ' והוא בחור מהיוגב, והם בשותפות כזו או אחרת לגבי הפאב מסעדה. דבר נוסף שאנחנו עושים היום, החלטנו לשנות את הגישה, והגישה הזאת גרסה להקטין אמנם את הסיכויים. במקביל, להקטין את הסיכונים או למזער אותם עד לאפס, כלומר להגיע למצב שאנחנו נהיה רווחיים בכל רגע נתון באתר. יש אזור של כדונם וחצי עד שני דונם שלמעשה לא הביאו הכנסה בשלוש המשאלות כמעט מהקמת האתר ועד היום. הכוונה שלנו היא להשביח את האזור ההוא עבור גן אירועים. הגן הזה יהיה רב גווני, ישרת את קהל הלקוחות בשבתות, והכוונה תהיה לפתוח אותו כנראה בקיץ עם מתקני מים כאלו ואחרים, מתקני שעשועים, ובימי אמצע השבוע או בעיקר בערבים לשרת את המקום בתצורה של הופעות, חתונות. במקביל אנחנו מעוניינים להשביח את המבנה ששירת את בעלי החיים שהיום התפנה, והמטרה להפוך את המקום הזה למשחקייה. לגבי המשחקייה, כיוון שמדובר על כוח אדם זול, את גן האירועים בשלב ראשון אנחנו ננהל בכוחות עצמנו. הפעילות הזאת יכולה להביא יותר קונים במשך השבוע. הילדים ישחקו אצלנו וההורים שלהם ילכו ותלו בשבילי הגן, וגם בפעילות קנייה כזו או אחרת באתר, זה נראה השקעה כמעט בטוחה.
קילפתי תפוז, מצאתי בפנים כמו בתוך קן, ילד ישן, ילד ישן. הילד אמר, אתה עשית פוחות, תקן את הפלח, נושב עליי קור. שהיא בוכה זה הכי כיף. למה? נושב עליי קור. כי אחרי הרבה זמן שהיא ישנה, סוף סוף שומעים את הצרכה שלה. סתי יפה, סתי נחמדה, סתי ילד ישן. הילד אמר, אתה עשית פוחות, תקן את הפלח, נושב עליי קור. נושב עליי קור. כששוקלים להחליף מבקר, יש צדדים לכאן או לכאן אם להחליף או לא. למה אולי לא להחליף הייתה, שעצם תהליך הביקורת הוא תהליך, הוא מאיים, הוא מפחיד, ורון באופי שלו, בסגנון שלו, שהוא היה איש מאוד נעים, איש חכם, איש שישרה אווירה נינוחה יחסית עם כל המבוקרים. הנימוקים למה להביא להחלפתו היה שבדרך כלל הקדנציה של מבקר היא 5 שנים. רון היה אז כבר 7-8 שנים. היום הוא כבר 10 שנים שהיה פה. שזה הרבה. מצד אחד. מצד שני, מי שכל כך מעורב וכל כך בתוך המערכת, עשוי להחליק על בורות שמבקר חדש יתעכב עליהם. דבר שלישי זה דווקא החלק המקצועי יותר. רון רוזן לא היה רואה חשבון, ואנחנו חיפשנו צירוף של מבקר פנים ורואה חשבון ביחד, משום שחשבנו שבמגזר העסקי בעיקר נחות שם אדם עם השכלה של רואה חשבון. חיפשנו קודם כל וראשון לכל מבקר שאו הוא בעצמו חבר קיבוץ או הוא עבד בקיבוצים ומספיק זמן. חיפשנו גם מבקר שהוא יש לו מגוון רחב של כלים שהוא יכול לעבוד בהם, כמו מבקר שיש לו בנושא התקשורת שהוא למד גישור, או מבקר שהוא יש לו ידע של השנים האחרונות שצריך לעשות בקרת מידע, ניהול סיכונים, כל מיני דברים כאלה שזה הספציאליטה או הדבר האופייני שמבקר עוסק בהם. כשפתחתי לעצמי משרד לפני קרוב ל-10 שנים, ב-1995, אז זה היה פעם ראשונה שאני זיהיתי באופן לגמרי מקרי, בעקבות איזשהו פנייה בעיתון, שגם התנועה הקיבוצית, התנועה ההתיישבותית נפתחת לקטע הזה של ביקורת, על בסיס של משברי אמון. אבל לא ידעתי לקראת מה אני הולך, כי ביקורת בדרך כלל זה ביקורת בארגונים ממוסדים, שיש היררכיה ברורה, שיש מנהל ויש סגן ויש אנשים שעובדים בשטח. כשאתה מגיע לקיבוץ יש את התחום הקהילתי, שזה כמו לעשות ביקורת על אשתי ועל הכלב ועל הבן. זה על המשפחה וזה משהו אחר לגמרי. גם בעלי התפקידים השונים מבקשים לעשות ביקורת על נושאים מסוימים שלהם חשוב לדעת איך לשפר אותם ואיך לעשות אותם יותר טוב, וגם הציבור שהוא רואה שיש, הוא קולט שיש דברים שלא מתפקדים או שדברים שצריך לבדוק, שדברים לא הולכים כפי שנכון שהם ילכו. כל הרעיון של הנושא של הביקורת, שקודם כל היא תף פי של החברים. לא יכול להיווצר מצב ש מבקר או ועדת ביקורת כפופים לאיזשהו גוף ניהולי. זאת אומרת, לא יכול להיווצר מצב שגוף ניהולי יגיד למבקר מה לעשות, לא לעשות, מה להכניס לדוח ביקורת או מה לא להכניס. אנחנו אף פעם לא מתעסקים בין בעיות או סכסוכים בין חברים. על זה בכלל לא מדובר. מדובר אם בעל תפקיד מגיע לאיזשהו
איך אפשר להגיד, למבוי סתום עם חבר, והדברים עולים על סרטון, אנחנו מנסים לא פעם לאפשר, על ידי כך שמערבים אותנו, שהדברים שוב ייפתחו, יבררו מחדש, ומנסים לפתור את זה בדרך הזאת. מתייחסים לתהליך קבלת החלטות שגוי שלא היה נכון, לאי קיום החלטה, דברים שבתוך התקנון שלנו. אנחנו לא נכנסים לבעיות אישיות של אנשים. נדמה לי שבשיחה פה שמעתי חברים סקפטיים לגבי זה, אמרו, יש ביקורת, בסדר, אוקיי. אנחנו לא רואים הרבה דברים שמשתנים. ואתה צריך למצוא את הדרך שבסופו של יום אתה צריך להגיע למשהו טוב יותר מכפי שהיה קודם. הביקורת הזאת היא לא תורה מסיני, היא רצון לשפר, לעזור לבעלי התפקידים, לנהל את תפקידם יותר טוב. מה בעצם אנחנו רוצים להשיג בביקורת הזאת? מה אנחנו נוסיף שלא יודעים קודם? אולי נגלה דבר לכולם ויגידו בעצם מה אתה עשית. אני צריך להוסיף משהו, אני צריך לתרום משהו שהוא מעבר לזה. אני צריך להציע איזה רעיונות חדשניים, לעזור לחבר לתת מימד של אמון בלתי תלוי בהתנהלות של הקיבוץ, בכך שהוא מחזק את העובדה שלא לוקחים לו את הקיבוץ, ששומרים לו על הקיבוץ. לשחק במשחקים של השמיים, לעזוב את הרצפה, לא לגעת בינתיים, לנתק את עצמי מהמשמעות, לעזוב ידיים, להתחבר לשלום. עכשיו אנחנו יכולים להגיד שאימא שלנו דוקטור וזה מכובד מאוד, ואנחנו גאים בכל מה שאת עושים, וארבע שנים של השקעה באמת חושב שזה שווה. בסוף חיים. אני חוקרת באיזה שימוש נשים מודרניות לוקחים את הדמות הסטריאוטיפית של המקשפה הרעה, כמו שאנחנו מכירים אותה בעיקר דרך אחים גרים ודיסני, שהיא בעצמה יצאה מהתופעה ההיסטורית הצייד המקשפות של ימי הביניים. אני לוקחת את הדמות הזאת ואני מגלה איך היא מופיעה בספרות מודרנית של נשים. התחלתי לשים לב שהדמות הזאת היא של המקשפה, שאנחנו מכירים אותה בסיפורי גרים ודרך דיסני, סרטי דיסני, היא הופיעה בכל מיני צורות בתוך ספרים שאני קראתי, וזה עניין אותי לדעת מה היא עשתה שם בדיוק. בעיקר שאני הסתכלתי לדברים במבט פמיניסטית קצת. פעם הרי רדפו את המקשפה כדי להרוג אותה, וכשעשיתי את העבודה בהיסטוריה אז אני ראיתי שזה היה הרבה עניין של כוחות. גברים הרגו נשים ברקע של דת, של כוח, של חטא בעיני הגבר כלפי האישה. מאז שמספרים סיפורים על נשים, תמיד יש איזו אישה רעה שעושה תפוך ממה שהאישה אמורה לעשות, וזה לטפח ולטפל בילדים, אלא היא רוצה להרוג אותם ולאכול אותם, וזה בכל דת, זה מאוד מעניין. המקשפות הקלאסיות של אחים גרים זה המקשפה באמנון ותמר, ש...
מפתה את הילדים עם, עם האוכל והביטה החמה, ואחרי זה היא רוצה לאכול אותם. וזה קשור ישירות לכל מיני אגדות ומיתוס וסיפורים של ימי, לא יודעת, מהתנך, לפני התנך אפילו. הנושא של התנהגות האישה היא כל כך רלוונטי וכל כך חשוב מבחינת המבט הפמיניסטית שאני מסתכלת תמיד. שאישה טובה, הנסיכה, היא שקטה, היא פסיבית, עושים לה, מצילים אותה, והיא לא מדברת. והמקשפה היא זאת שעושה, היא אקטיבית, היא לוקחת כוח, היא משנה אנשים לחיות, מקלל אותם, המילים שלה עם כוח. וזה חלק ממה שבדקתי בעבודת הדוקטורט שלי. אומרים שדברים שמשיגים אותם בעמל רב, יש להם טעם מתוק יותר אחר כך. בגלל זה אנחנו הקשרנו לך כמה שיותר. שתוכלי ליהנות מהרגע הזה אפילו יותר. כל החגיגה הזאת באמת נורא יפה, ונראה כאילו יש כאן רק טוב מהסיפור הזה, אבל חייב להגיד שאנחנו הבנים נאלצנו לספוג את ה... היו כאלה שסבלו. וניסינו באמת להבין כאילו... מה קרה לנו? למה זה מגיע לנו? הגעתי לארץ לפני כמעט 30 שנה, שזה די מדהים, ולפי דעתי זה גם דוקטורט בחיי קיבוץ 30 שנה. הגעתי לכאן עם תואר ראשון בדרמה, והלכתי ללמד בשמריה אנגלית, שזה לא היה בתכנון, זה פשוט קרה, אהבתי את זה. כשהרגשתי שוב את התשוקה הזאת ללמוד, אז הלכתי ללמוד ספרות. אני המכשפה מארץ המערב, כן, אני היא. וארבעת הטיפשים האלה חושבים שאפשר לנצח אותי. ברור שבתוך כל אישה יש מכשפה. מאוד דיבר עליי הקטע הזה של הכוח. אני לא כזאת שקטה כל כך, לא הייתי. וגדלתי בשנות 50-60 עם כל המאבק הזה של... חופש, יותר חופש לאנשים. היה לי מובן מאליו שמגיע לי בתור בן אדם אותו יחס וזכויות ואפשרויות. הכל מתחיל בחינוך, הכל מתחיל בחינוך. אנחנו לא יכולים לצאת מזה, ואם מורה בלי לשים לב פונה יותר, מורה בכיתה של גיל צעיר, פונה יותר לבנים מאשר לבנות, וכשבן קופץ ומנפנף ביד ומדבר לא בתור, היא מקבלת את תשובתו, אבל אם הבת עושה את זה, אז היא אומרת, תרימי את היד, ודברים כאלו צולמו בשנים האחרונות בכיתות על מחקרים, על ילדים, זה פשוט מדהים. אז מאיפה בנות כאלו יכולות לגדול ולקחת כוח, אם לא בצורה קצת מחוץ לחוק? אני אומרת, חוק מבחינת תרבותית, מבחינת המוסכמות של החברה. ועל זה אני מדברת, והמקשפה היא פושעת. קודם כל היא פושעת, כי היא לא מצטטת לחוק. ואז יום אחד בצבא, אני מקבל בערב טלפון, ואמא מתקשרת עליי בהתרגשות ומספרת לי שרשמית היא דוקטור. שמעתי את הקול שלה וראיתי כמה היא מאושרת, חשבתי לעצמי, למה נאלצנו לעבור את כל זה? בשביל מה? אדם צודק, שאני קיבלתי את האישור הפורמלי, אני לא ידעתי שאני כל כך התרגש. ידעתי שזה בא, אבל ברגע שקיבלתי את המכתב הזה, כתוב, קיבלתי את זה בדואר, מאוניברסיטת חיפה, וכתוב, דוקטור ננסי פלד. תגידו, למה יש פה כזה גדר? איש אחד מחליט על הגנים שהוא בונה לכל הגנים מגדר. זה לא מפריע לכם? לא. זה כיף לכם שאתם בפנים? כן. כמו מה? כמו הגולם שבתוך הגולם. אנשים בתוך הכלא.
ככה אתם מרגישים? כן. אני מרגיש שאני אריה בתוך הכלום מלך החיות. יפה, ואיזה הרגשה זה נותן? אני מרגישה שאני נסיכה ואסור לי לשאת לי. אני מרגיש שאני שט בספינה. ספינה עם כלום. למה עשו לנו את הגדר הזאת? מאיזה בחינה בטיחותית, שמה זה אומר? מאנשים שאנחנו לא מכירים ואולי הם רוצים לעשות לנו כאן משהו. זה נהיה שמה מכריע. מה שאמרתי לגל בזמנו, שלפי דעתי כדאי לסגור את זה. אם יש פעילות של רכבים או משהו, אז לעשות רשת כזאת גדולה עם מנעול שאפשר להזיז את זה אם רוצים. אבל בעיקרון זה הפך להיות מקום מפגש את חבר'ה שמעשנים סמים, נרגילות ומה שאתה לא רוצה. חוץ מזה יש לנו אינטרס של הזורע, שזה לא יהפוך למשהו המוני מדי. וכמובן שזה לא עמד במבחן המציאות, כי אנשים חתכו את המנעול, חתכו את הגדר, אז החלטנו לעשות שם סגירה מסודרת על הבאר עצמה. אני מההתחלה הייתי. אני אגיד לך את האמת, אני יודעת גם מה היה השיר הראשון. כי אנחנו שוב שרנו אותו לאחרונה. יש לך את זה כאן. יש לי את הראשון, הנה. כן, כתוב. שיעור מולדת. נכון. אנחנו שרנו 117 שירים, שכל השמות מתועדים לפי סדר הגעתם. ואת רובם הגדול הוא עושה את העיבודים. נכון, אבל יש 10 שירים שלא הספקנו להופיע בהם. עשית חשבון? אריה סופרת, כן. אבל יש שיר שגולת הכותרת של גיורא, העיבוד הכי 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 שלו, ולא שרנו. איזה? דונה דונה. נכון, אויש, נכון. עבדנו על זה בלי סוף. בלי סוף, שיר נורא קשה. והוא כתב את הכל ידני, הוא לא השתמש במחשב. כן, כן. הכל ידני. הכל ידני. והקיצורים האלה שלו, שהכל ייכנס על דף אחד, אוף, זה בשביל לחסוך נייר. לחסוך נייר. הוא תמיד צחק על הבנים שהם יושבים ככה כמו איזה, כמו ביום עיון בספרייה, ושאתם תקועים בתוך התווים. וכל מי מסתכל עליו ומסתכל על השיר.
לא הגענו איתו לכך ששרנו בכלל בלי נכון, בלי. בערב חברות לא הזה ראינו כן. כמה זה... כמה זה טוב, אמרנו לו, אתה צריך ללחוץ עלינו יותר שנלמד את זה בעל פה. אבל מה, גם היה לו קטע של תנועה, מאוד רצה שבהופעות אנחנו גם נזוז קצת ולא נעמוד כמו איזה קורנסים. זה הוא לא הצליח. מה שלי היה טוב זה גם המפגש החברתי, שהוא שילב את הנושא הזה של ה... שאני לא מסכים, אנחנו לא התפשר על הצד המקצועי. על האיכות, לפי דעתי. לא, הוא תמיד היה מאיר, אבל אם לא עשינו משהו הוא אמר, אז הוא לא התעקש על זה. זה היה הרבה פעמים על חשבון האיכות. בוא, את האמת, ככה. אבל תראי, אנחנו באנו בשביל... באנו גם בשביל הכיף. אחת הפעמים שלא תשכח ממני זה בערב חבורות זמר, שזה היה פרטאץ' אחד גדול, כי החבר'ה לא ידעו איפה הוא יושב. אז כמה פעמים הופענו בשנה? לא כך הרבה. בחגים. ראש השנה, סוכות, חנוכה, שלוש, ארבע פעמים. לפעמים גם חמש פעמים. אחרת, גולת הכותרת הייתה השנה בערב השואה. בלי שום ספק זאת הייתה ההופעה שלנו. ואת ההופעה האחרונה. והכי טובה. להיכנס לנעליים שלו זה לא יהיה כל כך פשוט. יהיה קשה. קודם כל, כל כך אנחנו כבר בסימביוזה כזאת, כל כך התרגלנו לדרך העבודה שלו, כבר חבורה. הצליח לעשות את הגיבוש הזה של החברתי שלנו, שגם היה נעים לבוא הנה בתור מפגש חברתי, וגם את השיר. גם החבר'ה, אני לא יהיה לנו עוד מישהו כזה עם ההומור הזה, עם הרוח הטובה הזאת, עם ה... אבל... תמיד שאלתי אותו עם הקשקשות הזו, איכשהו בצורה הכי נחמדה היה אומר לה... איך אומר בנים, איך אומר בנים, בנות וכל השאר? וכשהבנות מהאלט היו מדברות במקום לשיר, הוא היה אומר, אמרתי, הבנות והאלט. אז אמרתי לכל הבנים וגם לטנור. כן, כן, נכון. לא, בהחלט היה נחוש הומור, בהחלט, רוח מאוד טובה. חבק. אי אפשר להאמין, זה יותר מדי... נשאר טעם של עוד. נגישה של חור ענק, של שאנו נפגשים עם עין. אני לא רואה מי יכול להחליף אותו באופי הזה של העבודה שהוא כל כך התאים לנו, זה היה כמו כפפה ליד איכשהו. להסתדר איתנו עם האווירה הטובה הזאת ועם ה... דווקא האווירה הקצת חפיפית הזאת, אני, לי זה דווקא התאים, פשוט לשיר ביחד. הדבר הזה היה מאוד ייחודי ומאוד צריך למצוא דרך להמשיך אותו. הבן אדם צריך נשמה שני... יתרה, חוץ מהעבודה נכון, והשגרה נכון, והכל נכון, בו נכון, ונקיים נכון. של הבית הזה שלך. הקטע הזה, משהו בשביל הרוח. תהיה חור, זה פשוט, איך אומרים, שירת חיה ואמצע נפסק, איך האמרה הזאת. דווקא המקום הזה כל כך עוד... כן, כן. רואה אותו יושב לך על הפסנתר חיוני כזה? הפסנתר שנשאר יתום עם הכיסא שמחכה. כואב, וכל כך פתאום, כל כך לא צפוי. נורא קשה לסכם, כי זה מאוד בלתי נתפס שהוא איננו. זה היה כל כך פתאומי וזה היה כל כך קצר. בפגישה האחרונה כבר הרגשתם משהו? כן. גם לא היה לו סבלנות להמשיך, וגם הוא פספס פה בהתחלה של השירים. הרגשתי שמשהו לא כתמול שלשום. לא ייחסתי לזה שום חשיבות, אמרתי לשלומית, נו, אולי הפעם הבאה יהיה קצת יותר טוב, כי הפעם זה לא הלך לו. ולא הייתה הפעם הבאה. אתם זוכרים שהוא רצה בסוף הקיץ, זה היה פה את חבורת הזמר. כן, כן. הרבה תוכניות. הכל נקטע. אני מניחה שאנחנו נמשיך לשיר. חג השבועות תעשה לך ביקורי קציר חיטין, ביקורי מעשר, זרעת בשדה. שבעה שבועות תספור לך, מאחל חרמש בקמה. ואלה ביקורי הזורע לשנת 2005. משק ילדים,
קשורות למשק הילדים האינטימי והמבורך, המחנך לאהבת החי מהגיל הרך. ריקוד הורים וילדים. שיא אותי ועליתי לרשום את שמינו בראשי טבע. ביקורים, פרי ההילולים, פירות בטננו, עוללות ועוללים. אמהות מאושרות יישאו יבולן ברמה אל הסבים הממתינים לפני הבמה. התחזיות מתממשות, את השוק הוא כובש בחמש יבשות, גאוותנו על אריזת מזון ייחודי, תשע שכבות, כל אחת איכותית. ערב של שושנים, יעלון על הבמה, הביאו פרחים בהמונים מיפי האדמה. לילה יורד לאט, ברוח שושה נושבה, הבה נקבל בצועות הידד, נימפות של אהבה. חישה פזורים, לוהי קט, גדי בקר וליטפת אותי בין ההרים. חולו חולו חוללו זמר, שירו שיר לגז, זמר יערן עד נגמר, כל נוקד על לס. יד ביד רואים רקדו, עם יד הצון בקעה, שם מבנות בקר חמדו, לרוקדים נפשם יצאה. ארץ זבת חלב, חלב ודבש, ארץ זבת חלב, חלב ודבש. חזק עזים, עזים! חזק עזים, עזים! לא לתת, יתת! לא לתת, יתת! נכנסתם בקלות מיד. קודם כל תודה לכל מי שהשתתף וכתב גם חידות. מי שהגיע במקום שלישי, דרור בן יוסף, חיות כפיים. ומי שהגיע למקום שני זה זיו הכהן עם ממש מרחק של שתי שאלות ממקום הראשון. נזמין את מקום ראשון. במקום הראשון נחשון שחם. הפרדס זה סעדיה וסעדיה זה הפרדס, ובעין אתה פירות הוא יציג מרסס, ויחד איתו נוער הזהב הנהדר, המיטב שבמיטב כפרי עץ האדר. דברי אותם במחיאות כפיים. דני שמה על הסוסה תורת הגזע הגזע ג'וניקה. עומר כפרי על הסוסה ג'ינג'ר. שני רענן על הסוסה סנטנה. רומי לבנה על הסוסה אריזונה. אורי שמה הגדול מכולם על הסוסה תורת הגזע גולדין. פרי
שירי לנצמן, האחת והיחידה על הסוס גייסטה. אני ריכזתי 3 שנים את ועדת צעירים, ויצא שבדיוק בתקופה שאני נכנסתי בעצם התחיל המסלול החדש, שהבנים אינם יכולים להתקבל לא למועמדות ולא לחברות. מהרגע שמגיעים לקיבוץ הם תושבים, מועסקים על ידי הקיבוץ, הם מקבלים שכר, הם משלמים שכר דירה שהוא שכר דירה הולם, זאת אומרת מחיר שגם תומך בזה ועושה את הקיבוץ יותר אטרקטיבי בשבילם. הם גם מעורבים בתרבות ורואים את זה. הם יחיו מאוד את מועדון החץ, הם עושים את השיבוצים והתורניות וזה מבחירתם. היבט אחר של המסלול זה שכל בן קיבוץ מקבל בגין הוריו שכר לימוד לתואר ראשון. המגמה שלנו היא לקרב אותם אלינו, לתת להם הרגשת בית, אבל יש מספר מוסדות שמנסים לגזור גזירה שווה על אנשי המסלול הזה ועל שאר התושבים. כוועדה מאוד היה לנו חשוב להעביר את זה, שאין גזירה שווה כאן. הם יהנו מתנאים יותר טובים, כי אנחנו רוצים שהם יהיו פה. כבר דיברתי עם הדס, כבר נכנסה וכבר מעורבת וכבר בעניינים. התפקיד הזה הוא תפקיד טוב, אני בסך הכל. כשפנו אליי, אמרו, כן, קצת עיסוק, לא מי יודע מה. עיסוק בגדר הנורמה. כשנכנסתי לתפקיד, אני מרגישה שהוא טוב, אני. זה אומר שהמון שעות אני מקדישה לתפקיד הזה, כי אכפת לי מהצעירים, אכפת לי שהם ירגישו טוב, אכפת לי שהם ירגישו בבית, שיש מי שמטפל בהם, שיש להם כתובת. המון להקדיש עוד עבודה, המון. יש 2 מקשרות לשמחתי הרבה, שזה רונית וטלי וייס, והן עושות את התפקיד מעולה. כשהמגמה היא לתמוך בכל הצעירים עד גיל 30. שירגישו נוח, טוב, גב. שהקיבוץ אליהם בית, עוד בית אחד שיקבל אותם בחום ואהבה. להיות מקשר פה בין המוסדות לבין הילדים, קצת לשים עין, גם ללטף, גם לחבק, גם לדרוש אם צריך, מישהו שישגיח מלמעלה. זה לא מטפלת שבאה וזה לא בתינוקות, זה פה משהו שהוא ללוות, אבל מהצד של הם גדולים, הם עצמאים, אבל תמיד צריכה שתהיה יד מכוונת. אני מאוד מקווה שהם יאהבו אותי, למרות גם הנונונו שאני אעשה להם. אני רוצה לאחל לכולם, להם ולנו, בהצלחה. אני מוכרחה גם כאן לציין את שיתוף הפעולה של יפה, שבאמת כל מי שפנה אליה הפנתה קודם אליי לקבל חדר או לעזוב חדר, וגם זה מאוד תרם ונתן לי תמונה של מה שקורה, מי בא ומי הולך. חדר של צעירים שהם חוזרים מחול, הם מקבלים מהקיבוץ מיטה, מזרון, טלוויזיה וחדר במצב טוב, שהוא צריך להיות נקי, מסויד. סך הכל אנחנו משתדלים מאוד מבחינת תחזוקה במצב טוב, וכל היתר זה הם דואגים לזה. רכז שירותים, בידיו נמצא תקציב ההחזקה דירות צעירים. עוד בימי אפרת ביקשנו תקציב לסדר את הדירות האלה, ולא היה, ושמים את זה איפשהו בדיחות שלישית, רביעית, לא בכל אופן, לא בראש הרשימה. זה חדר של חוזרת מחול, מקצת סיבובים בעולם, מאוד נחמד פה. כשמתפנה חדר, אני נכנסת אליו, אני צריכה להשליך את הבילונות לכביסה, לראות מה לא בסדר, להפעיל את כל בעלי המקצוע. יכול להיות לנו נוף מדהים. בתוך היער, הבית הזה יושב בתוך היער כבר. קצת טיפוח. אני קוראת לזה שכונות הפרברים של רשל הזורע. זה נראה כמו סלאמס, פשוט סלאמס. אין מי שיתפח. דוגמה, אנחנו אומרים, המראה הוא מדבר בעד עצמו, לא צריך יותר. אין שום סיבה בעולם שהמקום ככה ייראה. וזה לא רק פה, זה גם במקום של ההשכרה דירות, שזה נראה כמו שזה נראה. בכלל לא משתנה שום דבר.
הנה, למשל דוגמה של, איך אומרים, צינור שמתחשק לו לא לעמוד. כל הבית הזה זה בנים של קלנית, הם גומרי צבא, הם ניסו לטפח שם את הדשא. אני קוראת לכל הדברים האלה, איך אומרים, התלהבויות. זה כשהם באים למקום חדש והם מתלהבים, אז הם בנו את הזולה, ועכשיו בקיץ הם הביאו פה ספות. אבל מה שקורה פה מסביב, זה את אף אחד לא מעניין. חבל מאוד, כי מאוד יכול להיות, איך אומרים, שהבתים ייראו כמו שצריך, גם מבחוץ, גם מבפנים. אולי אתן בכל זאת משיכה לצעירים גם לעשות קצת מסביב. כי גינות נוי לא מוכנים לטפח פה את הסביבה. זאת פינה פשוט יפהפייה, אם נגיד היא הייתה מטופחת כמו שצריך. הצעירים שלנו זה העתיד של הקיבוץ. וכשרואים חברה צעירה, יש שמחת חיים בקיבוץ. אני עושה את זה בכיף, מתוך הנאה רבה, מתוך סיפוק רב, לדעת שאני יכולה לתת את המקסימום לחבר הצעירים שלנו. מי קוראים שרון? אתם אוהבים לשמוע סיפורים? מצוין! אז נחזיק כאן למעלה ברז, ובואו ביחד נפתח אותו. שק, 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 יצף, יצף. על האף. נער, לנער, לנער. קצת למטה, לנער, לנער, לנער. מהר, מהר, מהר. אתם רוצים שנפגוש את הנסיכה ונשאל אותה איך היא מרגישה? כן. נסיכה. שלום לכולם, אני הרופא השני, מה כאן הבעיה? הנסיכה חולה. ואיפה היא? בחדר. ואפשר לבדוק אותה? איך את מרגישה? אני חושבת שהגלימה לא עזרה. כבר למחרת בבוקר הכריזו בכל המולכה שהנסיכה שלנו הבריאה. יפה שיגר לי את השכל, היא אמרה שיהיה לי קשה לעלות, כל יום אני עושה התעמלות, אני עולה לפה בזכות יפה, אני מתאמצת כל יום. כיף, הכל קומפקטי, אוויר צח, נעים, רק חסר לי כל יום הילדים שעוברים, הם לא עוברים פה מספיק בשבילי. קל יחסית ללקוחות שלי, בטח שאני מאושרת פה, מקום נחמד, נקי. בלי עכברים, חולדות, לא מתמוטט התקרה ולא הרצפה. טוב לי. של הזרוע היא בסך הכל כרגע סבירה. סבירה זה אומר שאנחנו עומדים בתוואי או קרובים מאוד לעמידה בתכנון וביעדים שהצבנו לעצמנו. הדבר האחרון שצריך לעשות הוא לנוח על זרי הדפנה. כי תוכניות תמיד מטבען הן רוצות כל הזמן להשתפר. יש סיפוק כי יש עמידה ביעדים, אבל לא מעבר לכך. אנחנו צריכים כל הזמן לחשוב איך אנחנו משפרים, מטפחים. אני חושב שמתנהלים היום באחריות, ואגב, האחריות זה לא אדם או שניים. מתנהלים באחריות, אני מתכוון לכלל הקיבוץ, ובמקביל יש הצלחה כלכלית, עסקית, בחלק מהמקומות, או ברוב המקומות שמביאים לפה רווחים, והשילוב של שני הדברים הוא מוביל אותנו למקום מאוד טוב.
עדיין מאוד מאוד חשוב שחברי הקיבוץ ניקח לעצמנו כמשימה לשפר את, את רמת ההתפרנסות של כל אחד מאיתנו, כי זה הדבר העיקרי שאנחנו יכולים לעשות בשביל להשפיע על הקיום העתידי של קיבוץ הזורע. זה וכמובן לבחור את האנשים הנכונים למקומות הנכונים ולנהל בצורה מיטבית את הפעילויות. חוץ מזה, רוצה באמת לאחל לכולנו, גם בשלוש המשאלות וגם ביתר המקומות, שנמשיך להצליח ונפתח ונתפתח ונטפח את הכוחות והיכולות שיש לנו. ניתנת בזאת תעודת הוקרה על פועלכם למען טיפוח הנוף של הקיבוץ הזורע ושיקום פינה שנשארה עזובה. שאו ברכה והמשיכו בדרך זו, ושם המרת נחשון שחר מזכיר הקיבוץ. אני רוצה לתת את הכבוד של סגירת הסרט למי שניהל את העבודה פה. השתתפתם בפרויקט בנות? כן, צבענו. מה עשיתם? צבענו. אני לא. אני צבענו. את צבענו. אבל אני לא. נכון, לא נורנו, אבל תשתתף. אנחנו התכנסנו פה היום כדי לציין את הסיום של הכנת הפרויקט. אנחנו רוצים להמשיך ו... לעבוד על הפינה הזאת, ושהיא תהיה הפינה ש... שחברת הילדים ממשיכה לטפח בקיבוץ, ואולי גם נמצא עוד פינות כאלה בקיבוץ, שנחליט שאנחנו מאמצים אותן, כמו הפינה הזאת. אז אני רוצה לציין קודם כל את העבודה הנהדרת של כל הילדים של החברה. לדעתי יצא לנו עבודה טובה. ולי הוא מחכה בסבלנות אל שם, אולי בראש הרים, אולי על חוף הים, אולי הוא בית חומה. זוכרות איך זה היה לפני? כן. עם המון גיסוסים. עם המון גיסוסים, וזה גם לא היה שבוע. עכשיו זה יפה, וזכותנו. צריך להחליף את המרגשות. צריך גם... ויש פה מערכת השקיעה מסודרת, שעד שמון שידר, ויש לי לבנים. ויפה פה. אני רוצה קודם כל מאוד מאוד להודות לכם. ולהגיד שזה מבצע מאוד יפה. אני זוכר את הפינה הזאת שהייתה מוזנחת, ו... תמיד עברו ליד ואמרו מה יעשו עם זה, והנה קמו חבורת ילדים עם המדריכים שלהם. באמת עשיתם דברים יפים, קיבלתי הסבר קודם מה הכל נעשה. באמת כל הכבוד, רואים שהשקעתם הרבה עבודה. בבית חלומותיי, כיף פה! הלו זה בית חלומותיי, זה האור החלל והגשם יבוא וישטוף כל כאב, זה המתח שתם, זו שמחה שבלב. כתף מקום, הבשר והעצם, הסלילה של הכביש, השריקה של האבן, וטפטוף של טיפה, ונצנות של זהב, והטווח של החר, האימו והקרב, ותחתית הבאר, והשביל שעבר. חשוב לאן, לא נזוז מכאן, יחד נשאר. ואולי מכאן, בוקר הרבה, לא מתפלא שאני עוד כאן. כאן הכל התחיל, לא ייגמר לעולם. כאן נשבעת רק לי, שזה אני מכולם. בואי נרקוד לבד, כי את כל כך קרובה. הלילה נתמכר לאהבה. כאן הכל יתחיל, לא ייגמר לעולם. כאן נשבעת רק לי, שזה אני מכולם. בואי נרקוד לבד, כי את כל כך קרובה. הלילה נתמכר לאהבה. מכאן בואי נגנוב קצת זמן, אם אני עוד כאן זה תמיד סימן שמכאן תראי, יש לי אור קטן, הוא מהיר מכאן, בואי ניתן לו זמן. כאן הכל התחיל, לא ייגמר לעולם. כאן נשבעת רק לי, שזה אני מכולם. בואי נרקוד לבד, כי את כל כך קרובה. הלילה נתמכר לאהבה. שזה אני מכולם.
יש לנו גלשן שנגיע, מקום ראשון יפה מאוד.